Прям так четко не намывает, все ухаживает. Так четко не снимает. Макет видел? Да. Я его хочу макет видеть. Снял уже? Просто секунду рад, что-то... Куда? А все с Кубы? Да, с Кубы. Это еще до руки филинцев. Скажем, что звук записывается. Звук записывается? Осторожно. Тефилин? Это музей, да? Он был музей. Где же тефилин? Это не жжет. Хорошо, не снимай, потом что он тоже снял уже. Снял ты уже? А это снял? О, покажи. За каком коде же когда снял? Там ничего нет. Здесь был этот код. Стульчик хочешь? Вот еще один стульчик. Буду здесь думать, полиция. Буду сейчас я стульчик. Стульчик. А вот. Идем. Здесь написано. А дед на книге? Нет, его здесь. А это тоже. Кто еще писал? Здесь. Это тоже, да. Подсвечник. Да все, это не самое, это здешний, мне подсвечник. Это новое, это не самое. Не, он проводил это, не буду покупать, по-моему. Вот это тоже одна книга? Вот эти все книжки. Тоже цены? Да. Это не, вот это. Это тоже с ними обращаться. Вот эти книжки. Вот его подпись, знаешь, его подпись? Вот его подпись, видишь, он там. Я тоже так подписываю. Я снимаю новый просто. Это здесь. Подсвечники видел, например? Это как красиво видел там стаканки душ. Как красиво. А? Стакан. А это кубок как и душ. Полтора литра. Это да, ты вообще выпит, да? Это тоже Куба, мне кажется. Да, это Куба. Видишь, город снег. Угу. Мазальцева, поздравляю, что вы здоровы. Спасибо. Счастливый. Мазальцева. Приходите так, неожиданно. Да, проходите, садитесь. Вы приехали в Раши Радосим. Все макурим. Там вода. Там Раши Радосим, а? А мы только что все появились. Досы. Да. Солдаты, видишь? Досы. Читай. Я на иврите не читаю. Надо смотри, а? Типа видит с маской. Я не читаю. Йоси Сари. Shalom, everybody. Welcome to Yerushalayim. Abba! Aja, one second.
Могилы? А мумия, я точно не знаю, мне так Молодец, Юрчик, доехали. Доехали еще как. Here you go, girls, it's Cotton. רחל פה, מאחורי הדלת. מאחורי קיר, בטט פעמים. Hey, let me take a picture of you guys too. Guys, look at Abba. You taking picture or not? Yeah, one second. Abba! Why are you looking that way? Right there. Here's the bathrooms are over there.
Mazë rekord zeo, në kon stop. Rekord. Rekord zeo stop, rekord zeo. A. Yeah. Leah. I'm gonna record you from there. Give me the camera. Hey girls. Where are you going? The hotel? נחמן, מצאת את אימא? כן, הוא איתו איתי. יופי, אני הייתי פרו. תודה. אמן. אמן. רוצה לשבת? שום דבר לא שמעת. שהכל אותו דבר? לבוא לך לגישור?
Thank you.
בעניין עם כל עם ישראל, ואנחנו נהיה עם מי. את רואה את הרחוב הזה? מה זה? מה זה? לא כאן, אבל דף השמאלת. מה? את זה כאילו אינגרה בשמאלת הקווידי איתה. איתה כוס. אבא, את רואה את הרחוב. לא. יון! איפה הרחוב? אבא. סבתא מזל טוב. אמן, אמן. Turn him. Turn him around. Oh, it's his head, Alex. Give me his head. Who's here? Not Tom. Thank you.
В Америку ты за собой вас. Просто так не пойдет. Ему нужно на Amen, amen, תודה. אז תפנה איתי מנוש, בעזרת השם. Amen, תודה. I love you, אני אוהבת אתכם. לא לבד, לא לבד. אני לא לבד. שנה טובה, אבא של הסבור של המעטר הזה של השלום לחלפו אותה, ארסוק כל רבות, דמות מדרית הרבות, הנבוא נשארו רבות. סעדי פיסטר ונדו סלו, זה פרוטה סלו כאילו הוא מושב. צוחקים עליה, אתה מדבר שזה אדם מדבר לא הוא. עזרת השם אצל יוסקה. עזרת. דש לכולה. דיברתי עם אחותי. בבריאות, שעה טובה, כבר חתימה טובה. אמן, תודה. חכי, חכי. חכי, אני אראה לך. קרניאשקי. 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 איך אני אגיד בעברית? אמרת בעברית. בעברית. שלום לכולם. שלום לסוניה ולכולה ושלוש. איפה הסבא? דרשקה, דרשקה, דרשקה.
יש עניין שהסבתא והסבא הגדול מקריבים את התינוק לפני הסנדק. בבקשה. ברוך הבא בשם אדון הילד יולד מכך סגולה ברפת תהיה לו מתה תהילה חיו יחיה בדם המילה חשוב כעולה לפני אדון היו ברוך הבא בשם אדון זה הכיסא של גאון אבי זכרו לטוב לשעותך כי ביתי אדוני דיברת לשעותך אדוני מצוותיך עשיתי ביהו מלאך אבירי כי נשך לפניך עמוד על ימיני לסומכני צעת לך לימטרה כי מוצא שרב שלום רב לא עבד תורתך ואינם מכשול אדוני עוזרו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום תיקח רב מהם שהם צמודות בסדר? זה כזה זה תעשי שלום. שם ביי. אוי, אוי להם עצמין, נכון? כן, כמו שיהיה קונדר. אבא תגיד שמע ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני אחד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני מלך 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 לעולם ועד עוד פעם אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך לעולם ועד אנא אדוני הושיענא אנא אדוני הושיענא אנא אדוני אצלחנה אנא אדוני אושיענה אנא אדוני אושיענה אנא אדוני אצלחנה אנא אדוני אצלחנה שרי תפרע ותגרה בשכון חצריך נזבעה בטובתך קדוש אכלך אבא, תגיד הרני, ממנה אותך, שליח, למול את בני. למול את בני. יופי. תרב אתה תברך. הוא רוצה למול. אוקיי. דבר ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו לבריתו את אברהם אבינו את אברהם אבינו אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על המילה אמן אמן מזל טוב מזל טוב מזל טוב וסימן טוב וסימן טוב מזל טוב וסימן טוב וסימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב וסימן טוב ומזל טוב אהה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 
בורא הצוות סמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידיד מבטן, וחוק משאר עושה, וצאצב חתמות בקודש, אדוני, קורת הברית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. איך יקראו לו? יובל. יובל, בן השם האימא? בן? אילנה. ישמח האיש ויוצא חלציו, ותגל האישה בפרי בטנה, כמו ישמח אביך ואימך, ותגל יולדתך ונאמר, ויבוא עלייך, ואת מתמוססת בדמייך. ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי, ונאמר, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. זה הקטן יובל, גדול יהיה. כשם שנכנס לברית, כך ייכנס לתורה לחופה, למצוות, למעשים טובים. מזל טוב, מזל טוב, אני מאחל לכולכם מזל טוב למשפחה, לאבי הבן, לאימא היקרה, שאם, איך אומרים, היא לא הייתה פה, התינוק לא היה פה, וגם אני לא הייתי פה. כמובן, אבל אבא הראשון, כן? הוא הקובע בכל העניינים. על כל פנים, אני תמיד כאן עומד לשירותכם, לפי הברית רואים שיש לו 13 ילדים, לפי הברית רואים שיהיה לו. אם הסבתא רוצה, אני לוקח אותו שבוע אליי הביתה, מטפל בו, אחר כך מחזיר אותו. המטרנה עליי. שיהיה לכם הרבה מזל טוב, שגמר חתימה טובה לילד, לרך הנולד, לסנדק, לכל המשפחה, לכל האורחים, שנה טובה ומבורכת לכל עם ישראל, אמן ואמן. אמן. I'm
שומעים.